בשפת תקיעת שופר, גזירת הכתובי. טעמים הרבה נאמרו, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה האמת. אלוהים מביא דרכיו והוא ידע את מקומה. רב סעדיה גאון הוא מביא 10 טעמים. למה תוקעים בשופר בראש השנה? מה שנראה בתפילת מוסף שלנו, להזכיר את קול השופר שהיה בזמן מעמד הר סיני. ויהי קול השופר הולך וחזק מאוד. משה ידבר ואלוהים יעננו בקול. איך אנחנו אומרים במוסף? אתה נגלית בעיני כבודך. על עם קודשך לדבר עמהם. לשמע משמעתם קולך. וכי כתוב בתורתך. ויהי קול השופר וכו' וכו'. הנה הקדמה לעניין שופרות. יש מלכיות, תכנונות שופרות. הקדמה לשופרות, מעמד הר סיני. זה טעם הכי חשוב. יש טעם גם כן, כמו שכותב הרמב״ם. רמז יש בו. לא אומר שזה עוד טעם, אומר רמז. עורו ישנים משנתכם, נרדמים מכיסו ומתרדמתכם. אלה ששוכחים את האמת ועבלי הזמן, אשר לא יעילו ולא יצילו. שנה הולכת שנה, יום לרודף יום. לא שמים לב על עצמם. איפה אנחנו עומדים? אין תחנה לרעת, לעשות חשבון הנפש. אין. יום רודף אחר יום. נדבר ראש השנה, בא השופר הזה, תוקע, מזכיר לנו, שפרו מעשיכם. שופר ראשו שפור, לשפר את המעשים שלנו. כמו שאמר, יתקע שופר בעיר, ועם לא יחרדו. כן, גם כן, זה רומז גם כן את הדברים האלה. הכל אמת, טעמים האלה נכונים, אבל הטעם האמיתי רק הקדוש ברוך הוא יודע. בגמרא כתוב גם כן, תקעו לפניי בשופר של עיל, ואני זוכה לכם בעקדת יצחק. כמו שכתוב, וקח את העיל ואני אעורר את אחד ממנו. כן, גם כן, תקעו בשופר של עיל. גם כן להזכיר את המעשה של עקדת יצחק, גם כי זה נשא שופר. אבל העיקר, כמו שהזכרתי, באים אנחנו לקיים את שפת עשה מן התורה. יהיה טעם איזה טעם שיהיה. אנחנו רוצים לקיים את שפת עשה מן התורה. לכן, כשתוקעים שומעים כקול שופר, מכוונים רק לצפות צריכות כוונה. צריכים לכוון שאנחנו מקיים את השופר. זה הכל. לא צריכים לחפש לנו טעמים. זה גזרה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו מקיימים אותה. נשים פשטורות למשרד שופר. למה? לפי הכלל, כל מצוות עשה, שהזימה גרמה, נשים פשטורות. למה? הוקשה התורה כולה לתפילין, והיה דעות על ידיך, וזכרו בין עיניך, למה תהיה תורת השם בפיך. כל התורה כמו תפילין. מה תפילין? מצוות עשה שהזימה גרמה, נשים פשטורות. כך כל התורה כולה. דבר שהוא מצוות עשה שהזימה גרמה, יש לו זמן קבוע, נשים פשטורות. שופר יש זמן קבוע, רק בראש השנה. לא מצווה לתקוע כל יום, זה דבר מיוחד בראש השנה. לכן, כמו שהוא זמן גרמה, יש לי פתורות. וכן, כל דבר שהוא, משם אנחנו לומדים, בעניין אב וכל המצוות, שיש להם זמן קבוע. בסיסית, זמן קבוע. כמו שאמרו רבותינו, ראיתם אותו, פירטתי כסוף לילה. כסוף לילה, פתורה מהבסיסית. כן, יש לו זמן קבוע. לכן יש לי פתורות, לא לבשות עשית, לא חייבות לבוש עשית, לא תוריד חתם, לא תוריד גדול, פתורות. אם רוצה ללבוש תבנית, יש אומרים שעוברת עד יהיה כדי גבר על אישה. כן, לא טוב שלבוש גבר. אלה שבאים כביכול רוצות להיות כמו גברים, לובשים תבנית, יש אומרים שעוברים עמדות עשה, לא יהיה כדי גבר על אישה. אבל יש בגדים של אבק ונפות שאין להם בסוג תשתרלית, לא דומים לתרלית. יש למה. אם אתה רוצה ללבוש בגד של אבק ונפות, תלבוש. אבל לא חייבת ללבוש עשית. היא פתורה. כל המשחק של זמן גרמה לשם פתורות. כתוב, וראיתם אותו, למה שנראה בכל יום, בכל זמן. וזה פסעתי כפירת כסות האלה. זה זמן גרמה לשם פתורות. לכן הרמב״ם לא משש בזה לא תעשה. שלא יחי כדי גבר על אישה. הוא אומר, אישה שעשה את עתה בסיסית, לא תברך עליו. הוא מקפיד על ברכה שרי, ברכה לבטלה.
כל זמן שזה מגרע. היא אומרת שקדושנו בזכותה וסובנו. כל ברכה, כל מצווה שאנחנו עושים, ברכים, שקדושנו בזכותה וסובנו. מי סובנו? אבל זאת מגרמה, היא פשורה. איך תוכל לומר וסובנו? זה שקר. דובר שקרים ליקוע נגד עיניי. לכן כותב רבי משה מקורצי, השר מקורצי, בספר המצוות שלו. אומר, צודק הרמב״ם. הוא מביא שרבי יותם חולק על הרמב״ם. רבי יותם סובר שיכולות לברך. הוא אומר, צודק הרמב״ם. למה? איך תוכל לומר שקדושה המצוות וסובנו? עמי וסובן, מי סובב אותך? נגיד שקרים? נגיד שקר? לכן לא יכולה לברך. זה מסביר בספר המצוות עמוד של הרמב״ם. מרן צובר כמוד עשו של הרמב״ם. שנשים לא יברכו מהמצוות עשו של מגרמה. מצוות שפטורות מהם לא מרחת שקדושנו. איך תברך שקדושנו מסתיו וסובנו? אף אחד לא סובב אותה. איך תאמר סובנו? יש אומרים, סובנו לשון רבים. היא לא אומרת עליי, סובני. סובנו, סובנו, כל ישראל. מה יעשו הפולנים שאומרים סובני? הם לא אין להם שורוק. שמע קוליני, מסורחים עליני. זה כמובן שקדושנו מסתיו וסובני. מי סובב אותך? מה, מה תסרט עליהם? אין לך מה לתרס עליהם. הרמב״ם לא יחיד בדבר הזה. הרעבד, שהוא בפרקטי של הרמב״ם, יש לו פירוש על תורת כהנים. כותב שם בפירוש, נשים פטורות מלברך על שום מצווה, שזה מגרמה. מפני זה אסור, זה מחסור ברכה לבטלה, זה אסור. כך כותב הרעבד, כך כותב רבי ישעיה מטרני, כותב כך כמו הרמב״ם. כך סברת ראשי, ראשי יותר מחמיר. הוא אומר, אישה שהיא מברכת על מצווה שהיא פטורה ממנה, עוברת על בת יוסיף. לא תוסיף עליו, לא תגע ממנו. התורה פטרה אותה. והיא הולכת עושה נגד התורה, היא עוברת על לא תוסיף. לא מוסיפה על המצוות שלה. תקיים את המצוות של החובה שלה, אבל לא תוסיף על זה מצוות. כסובר ראשי שיש בזה סוג של בת יוסיף. רבי ישעיה מטרני מחזק את ידיו של ראשי. הוא אומר, נכון, יש בזה בת יוסיף. כך כותב אור זרוע. כמה פוסקים ראשונים אומרים את הדברים האלה. הרמב״ם לא יחיד בדבר. יש אמנם חולקים, אבל ספק ברכות להקל. כל דבר שהוא ספק, לא תשא השם שולך לשם. מי שברך ברכה שאין אצלך, הגמרא בברכות ל"ג אומרת, כל המברך ברכה שאין אצלך עובר בשום לא תשא השם בשם אלוהיך לשם. ומחמירים הרבה בעניין ברכה לבטלה. שהגמרא אומרת בשבועות נ"ט למדת, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא, נתנסה שם השם אלוהיך לשב, נזעזע העולם כולו, כל העולם נרדת. לא תצא שם נרדת עכשיו. דבר חמור מאוד. נכללת, הגמרא ביומה בדף פ"ו אומרת, שהעוון הזה נכלל עם קהילתות ומיתות בדין. אפילו שאין בו כרת, נכלל עם מצוות שיש בהן כרת, מצוות שיש בהן מיתות בדין. ככה חמורה, חמורה העבירה הזאת. לכן בשביל זה למה יברכו? שבע תעשה עדיף, תמיד שבע תעשה עדיף. היה רב גדול אחד מבעלי התוספות, קראו לו רבי יעקב מרוויש, מקום מרוויש, חבר ספר, ספר תשובות מן השמיים. הוא היה שואל מן השמיים שאלות. הוא רואה בחלום מה שחולם, זה בחלום. מה, השמיים מדברים איתו? אלא הוא רואה חלום. והוא כתב כל מה שהוא ראה בחלומות שלו. אחד מהם, הנשים מברכות על הלולב. האם הן עושות טוב או לא עושות טוב. שהוא לא, זה דבר, זה גדולים, הקטנים, וספר שם עליכם, עליכם, על נשיכם, על ביניכם. ככה שלו בחלום. כותב בספר שבולע לקט, שרבנו זקיה הרופא, לפני 700 שנה, אל תשגיח בחלומות של רבי יעקב מרוויש. חלומות שם ידברו. כך כותב עליו. כן, מה, סמכו על חלומות? היו כמה רבנים שהתרשמו מאוד, התרגשו מהחלום שלו. שהוא כתב, כן, יכולים לברך על לולב. טוב, זה בניגוד לפוסקים. הרמב״ם כותב, התורה ניתנה בשביל להחזיק אותה. נביא בא כדי להחזיק את התורה.
אבל נביא שיבוא להכריע הלכה, יאמר, בשמיים גדלו לי שהלכה כמו בשדה, לא כמו בשמי, זה נביא שקר הוא, ויחניק. כך כותב הרמב״ם. בשמיים לא מתחרדים בענייני הלכה. זה נתנו אותה לכבר לבני אדם. לא בשמיים היא. התורה לא בשמיים, התורה בארץ. מה שפוסקים חכמי הדור, כך הלכה. ובא החכם הזה, רוצה לעשות חלומות. חלומות שם ידברו, לא שומעים לחלומות. אז מה אכפת לכם להתרגש ששאמר בשמיים הסכימו עם רבנו אותם שיברכו ברכה שאין עשה לך? לא צריכים לשמוע לו. הרמב״ם פסק, מרן פסק כמוהו, נגמר. מחר יבוא לנו איזה חכם גדול אחד, ואומר, ראיתי בחלום הלכה הזאת כך וכך. זה לא כך כמו שכתוב בשולחן ערוך, אלא כך הלכה. הוא עושה שולחן ערוך חדש. זה הבל, מי ישמע לו? אסור לשמוע לו. יש לנו בשולחן ערוך, מה שהתורה מסרה לבני אדם, לתלמידי חכמים. אומר הרמב״ם, בפירוש המשניות שלו, פרק חלק, אם יבואו 1,001 נביאים, ו-1,000 תלמידי חכמים, להפך, 1,001 חכמים, ו-1,001 נביאים, לא שומעים לנביאים, שומעים לחכמים. התורה לא נתנה לשם נביאות. נגיד, אנחנו נותנים בנבואה. הנבואה זה לא כלום, זה אפס. לגבי עניין חכמת התורה, זה כלום. יש לנו כללים של התורה, זהו כך, צריך לעשות, לקיים כמו כללי התורה. לא להוסיף ולא לגרוע. לכן, לא נמסור לולב לנשים לברך עליו. הוא מכשיר אותם. זה ברכה לבטלה. זה מכשיר אותם. למה לא לצאת להם? למה לא להכשיר אותם? לא ייתן להם את הלולב בכלל. אם היא אישה מבינה, יש לה דעת, ואומרים לה, את תברכי. אבל אתה לקחת את הלולב, תקחי. לקחת את הלולב, נעת, לא מחזיר אותו. זה מותר. אין בזה שום דבר. המוסדות עשי שזה מגיע למה אנשים פתורות, אבל אם רצו לקיים, יקבלו, יקבלו עזי שכר גם כן. אישה פתורה ותמות תורה, שנאמה ונמתם אותה את בניכם ולא את בנותיכם. אומר הרמב״ם, אישה שלמדה תורה, יש לה שכר אצל הקדוש ברוך הוא. אבל לא כמו שכר של האיש, האיש הוא מסובב ועושה, היא לא מסובבה ועושה. יש לה שכר. כן, לא כלום, לא חבל לבטל, למה לא? מי שען הדעתני, של השכל, יכול ללמוד, יכול להבין, למה לא? תלמוד. ברוריה, אשתו של רבי מאיר, הייתה חכמה גדולה. הייתה קטנה, מהתנאים הייתה. הייתה פוסקת הלכות. הרמב״ם, באיזה ברכה שחולקת עם רבי יוסי, פסק הלכה כמו ברוריה. למה? מסיבה טעמה, הטעם שלה היה נכון. הרמב״ם פסק, לא עשי הפתעיות. בשביל שישה שמותרים, זורקים אותה, אם היא חכמה, היא יודעת ללמוד תורה, מה אתה עושה ממנה? לכן, הבנות שלומדות אצל מורות, והמורות שלהן משקיעות כוחות לדעת, ללמוד ולהבין, כשנכנסת המורה, חייבות לקום לפניה. כמו שחובה, פני סבא תקום על אותה פני זקן, זה קנה חוכמה, גם היא קנתה חוכמה. אז צריכות לקום לפניה. זה דרך ארץ, וגם לא תקרא אותה בשמה, כמו שאדם עשו לקרוא בשם, שם רבו בשמו. גחזי, בשביל שאמר, זאת האישה וזה בינה, אשר חיה אלישע. לא אמר שיחיה אדוני אלישע, והיה תלמידו. קרא את רבו בשמו, נטרל מחיה עולם הבא. אין לו חלק עולם הבא. זאת אומרת, זה התחיל הדרדרות שלו. עשו לקרוא את רבו בשמו. כך, התלמידות האלה, שלמדות אותה למורה, לא יקראו אותה בשמה, נגיד שמה שולמית, ככה אמרה שולמית, לא, ככה אמרה מורתי. מותר לומר שמה, מורתי שולמית, זה מותר. כמה שמוסיפה תואר של כבוד, מורתי, אין דבר. כמו שאדם אומר מורי, ככה זה דבר מורתי. אותו דבר. עושים כבוד, עושים כבוד לאישה, כמו שעושה כבוד לאיש. יושבת איזו תלמידה באוטובוס, נכנסה המורה שלה. ואין מקום לשבת. חייבת לקום, לתת לה את המקום לשבת. לא מעיר שתקום ככה ותשב עוד פעם, ונשאר את המורה ככה עומדת. זה לא כבוד. איפה זה פרסה תקום? מה זה שתקום? כמה מעט יושב, זה גמרנו? נותן את המקום שלה. יושב.
זה כבוד. למנוע ממני חוכמה, ממני תורה. כמו המורה של בית יעקב. המורה של בית יעקב, חכמות. הן משקעות הרבה כוחות שבאות ללמד את המידות שלה. כן? צריך להכבד אותם. זה כבוד לתורה, לא כבוד לה אישית, זה כבוד לתורה. כל שכן, אנשים וכנת אנשים. אדם שלמד תורה מרבו, יחנוק בו כבוד, כמו של רבותינו. הלומד מחברו אפילו אות אחת, אפילו הלכה אחת, חייב נוק בו כבוד, כמו של דוד המלך. קראת אחיתופל, אלופי ומיודעי. למה למד ממנו איזה דבר? מה למד ממנו? שני דברים. מה הם שני דברים? המדרש כתוב כך. פעם נכנס אחיתופל לבקר דוד המלך. ראו אותו יושב ולמד תורה. יושב והוגה בתורה. הוא לא היה בתורה אפילו רגע אחת. אמר לו, דוד, לא יש שאתה לומד תורה. ואתה לא יודע שאסור ללמוד תורה לבד? חרב אל הבדים ונועדו. אדם שעוסק בתורה בד בבד, לבדו, חס ושלום חרב תבוא עליו. למה? הוא טועה, ואף אחד אין מי שישיב לו. שיש חברותה, זה אומר כך, זה אומר כך, בררים את האמת. אבל כשהוא לבדו, והוא באחד ומי ישיבנו, אף אחד לא מקשה עליו. אז הוא אומר, אני יכול לטעות. אמר לו, אם ככה, אני מסכים לבוא, תהיה את החברותה שלי, תבוא ללמוד יחד. זה דבר אחד. דבר שני, דוד המלך היה איש ענב. אין מה לדבר על הענבה שלו. שלו מעלות לדוד. השם לא גבה לבי, לא רמו עיניי, לא הלכתי בגדולות ונפלות ממני. לא גבה לבי בזמן שבא שמואל הרמתי, שקור כמשה רבנו, כמשה ואהרון, בא למשוח אותי למלך. מה היה? היה רועה צאן, זרקו אותו בצאן. פתאום בא שמואל, עושה אותו, הוא המלך, הוא המלך של ישראל. משיח אותו למלך על ישראל. גלוי וידוע לפני כן משהו ענם, אתה יודע מוחמד וכליות. באותה שעה לא גבה לבי, שרתי כמו שאני. אדם קצת התרומם, התרומם רחוק. עושה איתי מלך הכל ישראל. מי עושה? שמואל, הנביא, בשמו של הקדוש ברוך הוא. בוא נשאר, אתה יודע לבבות. שאני לא גבה לבי. לא רמו עיניי, בזמן שהרקתי את גוליית. לא רמתי, לא רמתי את עיניי לשמיים. ידעתי שזה היה קדוש ברוך הוא. לא אני נצחתי, קדוש ברוך הוא נצח. והיה הולך ולשון ימדת. וכל נשות ישראל עשו כולן מרפסות, נגזו צלעות, תורכים עליו, זהב, כסף, זהב. ויש אחד נושא כנף של דוד, ולך אחריו מלקט את הזהב. אומר לו, כל זה קודש להשם, זה בשביל בית המקדש. אסור לי לענות ממנו שווה פרוטה. וכל זה בשביל בית המקדש. הם זורקים לו זהב. עושים, הוא רק לרק את הפנים שלך. הוא הולך ככה, פנים שלא נמדת. לא רמו עיניי. זה דוד המלך. מניע ענבה. יש לך ענבה יותר גדולה מזאת? ופולחי. היה רוצה נוק בשביל עם ישראל, ישמעו בקולו. כמו שאמר החכם ההוא, בני, נהג נשואותך ברמה, רבנו הקדוש, צבא בנו רבה גם נהל. נהג נשואותך ברמה, אל תעשה ענבה לפני התלמידים שלך, כדי שיהיה להם פחד ממך, שיקדישו את עצמם ללמוד תורה, שיהיו שקדנים, שיהיו, לא יאבדו את עצמם, לא יתרשלו בלימוד התורה. אם אתה תנהג איתם בענבה כמו חברים, זה לא טוב. אם תנהגו כמו שכל אחד, הישר בעיניו יעשה ועקב בעיניו יעשה. תנהגו שלך ברמה, תנהג בהם, תזוג בהם, היי, תלמוד, למה לא ידעת? תשמע שאתה רשלן, אתה לא יודע. פעם אחת תפחד, ורגזו וחנום פניך. תסתכל עליהם אימה, כך צריך להיות. כך ידע כמנתו של דוד המלך. שמעוני אחי ועמי, אומר להם. אם אתם שומעים בקודש הקודש ברוך הוא, אתם אחי, אחים שלי. ואם לא אתה עמי, עמי אני רודה בכם במקלות. מי שלא ישמע לכל התורה. עשו אותו ברמה. והיה נכנס לבית הכנסת, למקום שנמצאים אנשים. אז לא היה מנהג מענבה. מנהג בכל הכבוד. כתר על ראשו. נכנס, מקומה זקופה. בא אחיתופל, אמר לו, אדוני המלך, אפילו כמו אתכן לשם שמיים, ביתו של הקדוש ברוך הוא זה, בית כנסת.
אתה נהג כך כמו איזו קופה? בבית כנס, אני לא קח לך את הדגים. אתה כנס מקופה שפופה, שאיף חיי, שאיף נפיק. כך צריך להיות. טוב, בסדר, כבש לי. וכמה אלך כנס בבית כנסת, וכמה קופה. שני דברים האלה למד מהחיתופת. זה תראה את הפסוק, ואתה אנוש כערכי, אלופים יודעי, זה כתוב, אומר את זה דוד, זה החיתופת. אשר נחדל למתיק סעוד, דבר אחד, לא ללמוד לבד, ללמוד ביחד, חברותה. שנית, בבית אלוהים נלך ברגש, יש רגישות, בפחד, זה הקודש ברוך הוא, זה מקדש מעט. שני הדברים נמדתי ממך. אבל אחר כך מה עשה החיתופת? מרד מלכות בדוד. הלך ועשי עוון אשמה לאב שלום, הסיץ אותו, ודיח אותו נגד אבא שלו. רצה ללכת להרוג את דוד. כך החיתופל הזה. לכן, נצרד מן העולם. אין לו חלק לעולם הבא. חבל עליו ועל התורה שלו. חבל עליו. היה חכם. היה תמיד חכם. אבל חבל על התורה שלו. הלך הכל לאיבוד. פני שבסוף, כמו שכתוב, אחמיץ. בימיו אחמיץ. חמיץ בן יין. שאחר כך היה נגד דוד המלך, מרד מלכות בדוד, וצב אל ביתו והיא חנק, הבן עצמו לדעת, חנק את עצמו. אולי תלה את עצמו, אני יודע מה שעשה, איך חנק את עצמו, אני לא יודע. זהו, וצב אל ביתו והיא חנק, עשה צבאה לביתו. מה כתב הצבאה? אל תמרדו מלכות בדוד. שעה עומדת להם, כל השעכו מגן עליהם, ותתגרו בהם. הנה הוא, מרד מלכות בדוד, נשיא עצות רעות לאבשלום, נגד אבא שלו, והקנותו מן העולם. יש לנו ארבעה הדיוטות שאין להם חלק העולם הבא. סימנם א', ב', ג', ד'. מי אלה? אחיתופל, בלעם, גחזי, דואג. אלה ארבעה אין להם חלק העולם הבא. אחיתופל בראש הקוראן מוצא. מכאן כמה צריכים להיזהר בכל הדברים. נכון, דוד המלך עליו שלו בענבה שלו מקבל את האמת. אבל כוונתו הייתה לשם שמיים. כשיושב עם רבים, זקוף כמה, לא עושה ענבה. עושה ענבה בינו ובין הקדוש ברוך הוא. בינו ובין חבריו. הלא בינו ובין העם. כדי שילכו בדרכי השם. וכוונתו לשם שמיים. זה שכתוב, קראנו היום, ויקרא משה ליהושע, ויאמר אליו, לעיני כל ישראל, חזק ואמץ. מה זה? הגמרא אומרת ככה, יהושפט מלך יהודה, היה עושה כבוד לתלמידי חכמים, יהיה צדיק, ועושה כבוד לחכמים. ואז אצלו חכם, היה קם בכסאו, כסאו. שלום מורי, שלום רבי, מורי ורבי, עטרת ראשי, עושה לו כבוד. קם לפניו, עושה לו כבוד גדול. עכשיו גמרא, איך הוא עושה ככה? מלך שמחה כבודו, איך הוא אדם מחמוד? איך הוא עושה ככה לבני תמיד חכם? ואת הגמרא, לקשה בצנעה בפרהסיה. בפרהסיה, סומך, תשים עליך המלך, שאימתו עליך. צריך שיהיה לו אימה על הבריות. זה לפני האנשים. בינו לבין עצמו בצנעה, בביתו הפרטי, נעשו חכם, אף אחד לא רואה אותו. אבל עושים לו כבוד לחכם. עמד לפניו, מנשק אותו, מחבק אותו, מעטר את ראשי, יכבד אותו. זה עושים בשביל כבוד התורה. זה מותר. יש חילוק בין בצנעה ובין בפרהסיה. אז בא יהושע, היה ענב גדול. כך כתוב, ויקרא משה ליהושע בנון יהושע. כתוב שם בתרגום נאותיו בן עוזיאל, חזה משה רבנו עמדנותי ליהושע, להושע, וקראו יהושע. זאת אומרת, כאדם שהוא ענב, הוא מקבל תקף, כמו שאומרים לו אחרים, מקבל את האמת, תקף ומיד. משתכנע תקף. לא עומד חזק על דעתו. יש לו ענבה. אז פחד משה רבנו. זה מה, זה הולך עם רגלים. חס ושלום, שמי ישפיעו עליו. לכן בירך אותו יהושע, יא יושיעך מעשת מרגלים. וכל זה בשביל של הענבה שלו. כן, יהושע הוא ענב. מה היה עושה? הוא מסדר את הספסלים. באים ישראל לשמוע תורה מפיו של משה רבנו, הוא היה מקדים. קם יותר מוקדם, הוא הולך מסדר את השטיחים, החצי רעות, ספסלים, הוא בעצמו.
הוא תמיד חכם, הוא תמיד יש משה רבנו, יודע כל התורה, לא היה מישהו תוך האוהל. הוא הולך מסדר ספסלים, מסדר שטחים. מה הוא משרת שלהם? היה ענבה, ידע ענבה. בענבה הזאת זהיר אותו משה רבנו. אתה אמנם ענב, אבל לעיני כל ישראל, חזק ואמץ. תהיה גבור, נהון לגשו אותך ברמה. לא גשו שלך. מישהו יפתח את הפה שלו, תשתם לו את הפה שלו. כן, שבוע זה אורר השע. זהו, למד אותו איך הנהגה של הציבור. מצד אחד, ענבה היא טובה. אבל לא למישהו נשיא של ישראל, צריך לנהוג את תמה, כן? בחוזק יד, שיש אנשים לא טובים. אחר כך תנהגו עליו, צטפו עליו, לא ישמעו בקולו. לכן צריך לראות להם כתקיפות. זה העניין גם כשקראנו היום פרשת הקהל. פרשה מאוד חשובה. הקהל זה פעם בשבע שנים. פעם בשבע שנים, מוצאי שנת השמיטה, מתאספים כולם להר הבית, כל ישראל, האנשים, והנשים והטף, למען ישמעו ולמען ילמדו. יושב המלך, עושים לו בימה גבוהה, יושב המלך על הכיסא, אין ישיבה בעזרה אלא למלכות בדוד בלבד. בדוד המלך ועדה. זה אנחנו משה בסיני. יושבים בשבע כיסא מלכות, כיסא מלכותו, יושב לפני כולם, לוקח ספר תורה בידו וקורא לפני כולם. שכולם ישמעו, למען ישמעו ולמען ילמדו. קורא פרשת תוכחה. בכלל מה שהוא קורא, קורא בשני תורה. בעיקר קורא פרשת דברים ויתחנן, שיש בהם ייחוד השם, שמע ישראל, שמנוי שם אחד. גם פרשת עקב, אחר כך מדלג וקורא פרשת שופטים, פרשת המלך, מדלג וקורא פרשת כתבו, כתבו הברכות, הכללות, הכל קורא, כל זה, כולם שומעים. למען ישמעו ולמען ילמדו, ויראו את השם אלוהיהם. כך עושה המלך. נתנו, זכו בשמיים, זה ברכות מדוד. וזה יצאה תקלה מירבעם בן נבט. וירבעם בן נבט מלך בדיוק מוצאי שנת שביעית. בתחילת מוצאי שנת שביעית. הוא יעשה מלך על עשרה שבטים. ולחבעם בנושא שלמה על שני שבטים. יהודה ובנימין. יהודה ובנימין, בכלל נחלה של יהודה ובנימין, הר הבית, בית המקדש, לשם הנחלה שלהם. והוא שם, מלך עליהם. ישראל עשרה שבטים מפוזרים בכל רחבי הארץ. ביהודה ושומרון, בחלקי הארץ. ואז ירבעם התחיל לחשוב. הוא היה ראש הסנהדרין, היה חכם גדול בתורה. לא היה כתוב להתקנא בהגמרא. אחיה השנונים המליכו אותו למלך. כסלמה חדשה, הוא יושב, מסלמה חדשה, מה זה סלמה חדשה? כמו שסלמה חדשה אין בה רבב, כך תורתו של ירבעם לא הייתה בדופי. היה חכם גדול, בקיא בהלכה, באגדה, בכל. אבל בעוונות, גסות הרוח הייתה לו, הייתה לו גאווה, וזה יצליד אותו מן העולם. הטובה, חכמה עם נחלה, נחלה של ענבה. ונפשי שהוא ענב, התורה שלו תורה. ושהוא גאה, צריך לזרוק אותו באשפה, אותו ואת הגאווה, ואת הגאווה שלו. הגבהתי זו השפלתי. השפלתי זו הגבהתי. ונפשי שהוא שפל בעיניו, השלב ושחקו. מגביע שפנים עד מרום, הקדוש ברוך הוא. אבל משפיל גאים עד הארץ. והגאווה של ירבעם הטרידה אותו מן העולם. כמה שהיה חכם גדול. מה היה שם? הוא התחיל להתייעץ. בינו ובין המקורבים אליו. היו לו גם כן יועצים, יועצים להרע. הוא אומר, תראו, עוד מעט מוצאי שנת השמיטה. יום אחד חג הסוכות. בחג הסוכות, ביום חול המועד, עושים בימה גדולה ומושיבים את המלך. וקוראת פרשת משה תורה. אין ישיבה בעזרה לנמחה בית דוד. יושב עכשיו רחבעם בן אשר שלמה ובית דוד. ויש לו נכד של דוד המלך. יש לו זכות לשבת על כיסא ויקרא לפעמים את ספר תורה. ואני עולה עם כל עם ישראל, עולים להר הבית. אני אעמוד ככה, אני עומד בצד,
והוא יושב וקורא. יגידו, זה המלך שיושב, וזה שעומד, זה משרת שלו. ויעמדו, ימרדו בעם ישראל. לא יישאר מלך. מה לעשות? תיעס עם חבריו והסכימו. לא לתת לשום יהודי לעלות להר הבית. כדי שיראו, לא יראו בקלונו של ירבעם בן נבט. שהוא עומד ורחבעם שלמה יושב. במקום שיפתח בה הקדוש ברוך הוא. הקדוש הוא מניח אותו. אחיה שלו נהיה בדינו של משה רבנו. היה אדם גדול. בא בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. יש לך תודה בהשם. מה ימרדו בו? למה ימרדו בו? אם מי שככה חשוב, מליך אותו, מליך אותו. אבל היה מחסירי האמנה, קטני האמנה. פחד, העם יראו, שרחב העם יושב, והוא עומד, יגידו, זה המלך וזה העבד שלו. וימרדו בו. לכן מה עשה? נתן פקודה. כל מי שיעבור את הגבול ללכת ליהודה ובנימין, יושבת יהודה, כדי לעלות לבית המקדש, הורגים אותו בחרב. בלי התראה. תקים אותו אישה שחרתים אותו. אין רשות לעלות. ועשה שני עגלים, עגלי הזהב. בסוף העם השתוקק לעלות, יש להם תחליף לבית המקדש. עשה להם שני בית המקדש. אחד בבית אל ואחד בעידן. ושם פה עגל זהב ופה עגל זהב. אלה אלוהיך ישראל. שיהיו לכם מאה ושתיים. ומתי צריכים לעלות הרגל? במקום 15 בתשרי, חג הסוכות, 15 בחשוון. כנראה כתוב מר חשוון. מר זה חילוף. זה חשוון בא, תחליף במקום תשרי. ועשה להם שיעלו כולם, יעלו כולם לרגל ב-15 בחשוון, מי שירצה לבית אל, מי שיותר קרוב לו, מי שירצה בדן, ושם יעבדו את עבודה זרה. חטא וחטא את הרבים, אוי לו ואוי לנפשו, חטא רבים תלוי בו, זה ירבעם בן נבט. עם כל חוכמתו, עם כל תורתו, מה שווה? מה שווה? בגלל הגאווה שלו, תרנה אותו מן העולם. הגמרא אומרת, יום אחד תפס אותו הקדוש ברוך הוא, חס עליו. סוף סוף, רחמה וכל מעשיו. זה בן אדם יגע הרבה דמות תורה. איך נהיה גדול בתורה? יגעים, יגעת ומצא, תאמן. לא יגעתי ומצא, תהיה תאמן. לכן, כולכו רחים עליו. תפס אותו ואמר לו, חזור בך, ואני, ואתה, ודוד בן ישי, נטייל ביחד בגן עדן. שלושתנו. אומר לו, מי בראש? אומר לו, בן ישי בראש. בן ישי ואתה. מה, בן ישי בראש יחילה בעינה, לא רוצה. מה, דוד יהיה יותר טוב ממני? אני לא רוצה אותו. מה היה דוד? בתורה לא היה חכם גדול? לא היה כמוהו בתורה, בדורו. והשם עמו, שהלכה כמותו בכל מקום. איך נעשה הלכה כמותו בכל מקום? מוסיקים הנכון מהשרבול? כמה יגע בעשר אצבעותיו השני יהיה תמיד חכם, השני יהיה הלכה כמותו בכל מקום? ואפילו אחי לא רצה, לא רצה להיכנע. גייס הרוח. הבן ישי ראש, יחילה בעינה. עזב אותו הקדוש ברוך הוא, לבעין, אמרו. מה יצא ממנו? אין לו חלק ועניים הבא. שלושה מלכים בני חלק ועניים הבא. ירבעם, אחאב, מי השלישי? מנשה בהתחלה. אבל אחר כך חזר בתשובה, קבלו אותו בסוף. קודם היה רשע. חטא וחטא 22 שנה הראשונות, הוא מלך 55 שנה. אבל 33 שנים האחרונות שלו היה בעל תשובה. ואין דבר עומד לפני התשובה. מה שעשה, סלחו לו בשמיים. רבי יהושע בן נביא נכנס חי לגן עדן. והלך כתב לו כל מה שיש בגן עדן לרבה גמליאל. שלח לו דוח, המפה. של כל גן עדן. אמר, יש מדור בגן עדן, מדור לבעלי תשובה. בראשם לצב מנשה בנשה של חזקיהו, עטרת זהב גדולה בראשו. בעולם הבא, איפה זה עטרת? לא עשרה זה עטרת של פה, חתיכת זהב. זאת אומרת, מי יודע איזה מין עטרת?
עטרת זהב גדולה בראשו, ומלמד תורה לבעלי תשובה. נו, חזר בתשובה. 33 שנים עמד בתשובתו. והוא מלך 22 הראשונות היה רע. היה חוטא ומחטא. היה עובד עבודה זרה. אבל חזקיהו המלך היה בא לפני הקדוש ברוך הוא, לפני הכיסא כבודו בוכה. ריבונו של עולם. אתה יודע כמה עמלתי, כמה יגעתי עם עם ישראל. על שעשיתי תיקונים ללמדו תורה. בדקו מדן ועד באר שבע. ולא מצאו תינוק ותינוק שלא בקיאים בהלכה. לא מצאו איש ואישה שלא בקיאים בטומאה וטהרה. כל כך היו עוסקים בתורה. בא זה בנו, זה מנשה, והפך את קערה על פיה. ריבונו של עולם, למה זה ככה? היה בוכה לפניו. אמר לו, אנחנו נקרא חזקיהו. מבטיח אני לך שיחזור בתשובה. אני יודע שאני אחזור בתשובה. טוב, איך יחזיר אותו בתשובה? הכל בזה שמיים, חוס מירת שמיים. איך יכול לחזור בתשובה? שלח לו את מלכי אשור. מלכי אשור, באו, צרו על ירושלים, פרצו את החומה, נכנסו בפנים, באו, תפסו את המלך שיושב על הכיסא המלכות שלו, תפסו אותו, עשו מזיקים, ולקחו אותו, הוציאו אותם לבבל. מה עשו? אומר ירושלמי, לקחו גיגית, פיילה, פיילה של הכביסה, לקחו אותו, עשו בה חורים חורים, נקבים נקבים, חלונים חלונים, ושמו אותו בפנים, והבעירו אש תחתיה, והאש השלהבת נכנסת דרך החורים, ושרפת אותו. והוא מקפץ, טוב, הוא רוצה לחזור בתשובה, מה רוצה? מה הוא רוצה שיחזור בתשובה? איך שיחזור בתשובה? קורא את אלוהי מואב, שיבוא לעזור לו. אלוהי מואב, הוא יודע את שמו, אני לא יודע את שמו. הוא יודע את שמו. אלוהי אדום, אלוהי עמון, אלוהי ג'הנם, אני יודע, קורא להם, שיבואו יעזרו לו. איך יעזרו לו? עיניים נעים ולא יראו, אוזניים ולא ישמעו. ידיעים ולא ימישו, רגליהם, איך יבואו לעזור לו? עד שבסוף נתפקח, נתפקח מעט. נזכר בהשם אלוהי אבותיו. אמר, ריבונו של עולם, עכשיו זכרתי פסוק אחד מהתורה. בצר לך, מצאו לך כל הדברים האלה. ושפשעת לשם אלוהיך ושמעת בקולו. אני מבקש ממך, חטאתי, עוויתי, פשעתי. עד עכשיו עשיתי מעשים לא טובים. אני מקווה עלי לחזור בתשובה. תקבל אותי בתשובה, ריבונו של עולם. תסיר אותי מדי הרשעים האלה. זה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו. אפילו שהרשיע לבלי חוק. היו מלאכי השרת בשמיים, מסתימים את חלונות הרקיע. שולט על נפלתו של משה לבניו, לפני הקדוש ברוך הוא. נשאיר בפשע ברשע לבלי חוק. אבל הקדוש ברוך הוא חווה בכל מעשיו. יש לו סוד צבאי, שאף אחד לא יודע אותו. יש לו... תחת כסי הכבוד, חתירה. יש מקום שמה, זה לא יודעים זה אחרי השרת. מושיט ידו מתחת כסי הכבוד וקבל אותו. וקבל אותו. איך קבל אותו? נתן פקודה שתבח שמו. מה אומר הקדוש ברוך הוא? יפנים אשר כל דבר? כל דבר שאומר הקדוש ברוך הוא עושה. אתם יודעים, עכשיו ברוך השם בדור שלנו יש חכמים גדולים. גם במדינת ישראל יש פקחים, יש לנו מטוס, קוראים אותו מזלט. מה זה מזלט? מטוס זה עיר ללא טייס, ראשי תיבות. מטוס זה עיר ללא טייס. שולחים אותו בשביל לצלם, לרגל, כל שיהיה איזה בן אדם שם, טייס, אחר כך חיכו אותו בנון מים יעשו לו, ופועל משקה בידה, בשבי. לכן שולחים מטוס ללא טייס. והוא הולך מסלם, מסלם וחוזר. אבל הקדוש ברוך הוא יודע, אפילו מזלט, יש לו מניע, מנוע. בלי מנוע לא יכול לטוס, איך יכול לטוס? בלי מנוע לא יכול לטוס. זה רק בלי טייס. אבל כל תכשירי המטוס יש לו. יש לו מחשבים, יש לו הכל. אבל זה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, עשה מטוס כזה, ללא מנוע, ללא טייס. זה הפיילה הזאת שישב בתוכה, שהיו צולים אותו, עושים לו כבב, עושים אותו. כן, מתחילה לפרוח למעלה, לעלות למעלה למעלה, כמו הליקופטר. כן, עלתה, לקחה את הקיר, עשה אותו, והחילה לרחב, לרחב בשמיים. עד שלקחה אותו לתוך הבית שלו.
ויתפלל אל השם, ויעתר לו, כתוב ויחתר לו, של מחתרת, לתחת הכסא הכבוד, כן? ושיבהו ירושלים למלכותו, וידע מנשה, כי השם הוא האלוהים, ויאמר לעם לעבוד את השם. 33 שנים, זה לא מעט. מספיק לתקן מעט מהקלקולים שעשה. החזירו אותם בתשובה. כל האנשים שהם קרובים אליו חזרו בתשובה. כשראו אנשים נפלאות שעשה לו הקדוש ברוך הוא. איך? מי יכול היום לפדלל? מי יכול ללכת להציל אותו? מה יעשו שם? יעשו מבצע אנטבה? יכול להציל אותו משם מג'הנם, מהשור? מי ילך לשור להציל אותו? אפילו מדינת ישראל לא יכולה לעשות דבר כזה. מבצע אנטבה עשתה פעם אחת, עשתה. אבל כאן, יכול ללכת להציל אותו מהשור? מי יכול לסכן את עצמו ללכת עד שם? וכאן הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, כל יכול. לא יפלא מהשם כל דבר. וכשרצה להציל אותו, הציל אותו. וחזר בתשובה שלמה. ואז קיים הבטחה של הקדוש ברוך הוא לחזקיהו. סופו לחזר בתשובה. לכן, אחרי 33 שנה שחזר בתשובה, והתמיד בתשובה שלו. לא היה ביום אחד, יומיים, תמיד 33 שנה, זה לא מעט. לכן מנו אותו בראש מדור בעלי תשובה בגן עדן. בראש המחלקה שם. והוא מנווה תורה לבעלי תשובה, יש לבעלי תשובה מסכנים, לא למדו הרבה תורה. לא יודעים. שתח להם גמר, לא יודעים מול. בקושי יודעים אחד ככה, כמה שאלות, כמה תשובות, שמעו, בדרושות שלהם. אבל לקשות, לתרס, לפפה, כמו תמיד חכמים, לא. אבל הוא בראש המחלקה הזאת. הוא מנבד אותם, מניהם שיעורים, כל יום מניהם שיעורים. ככה אמר הגאון מווילנה, ככה אמר בעקבא איגר, ככה אמר זה, מנבד אותם תורה. זה מנשה, מנשה חזקיהו. לכן, אי אפשר לנות אותו בכלל שלושה שנים על הקונה הבא. כבר שאתה חזר בתשובה. וכך אומר רבי יוחנן בגמרא, כל האומר, מנשה אינו על הקונה הבא, מרפא ידם של בעלי תשובה. יגידו, הנה הוא חזר בתשובה, ולא קבלו אותו בתשובה. האמת, קבלו אותו. כמו שאנחנו אומרים, בישועה בן לוי, נזכה לגן עדן. הוא נתן לו מפה של כל מה שיש בתוך גן עדן. הוא ראה את הכל, במו עיניו. וראה מדור לבעלי תשובה, כתוב, מדור לבעלי תשובה. וראה את מנשה חושב ונתנים שיעורים. זה מנשה מחזקיהו. היה חכם גדול בתורה, ותחשבו שהיה קטל חני והגמר. לא היה עם הארץ, הוא היה תמיד חכם. הוא נעליו כשרב אשי בגמרא, רב אשי היה דורש על המשנה של שלושה מלאכים ונעים חלק על המבא. דרש על ירבעם, דרש על אחאב, הגיע תור לדבר על מנשה. אז מחר, אומר להם, מחר אנחנו נדבר בחברנו מנשה. קראתו חברנו, לכבוד, מי זה רב אשי? עמוד העולם, הוא עשה לנו כל התלמוד. אבל מנשה נפגע, הרעם את נשמתו. יקרא אותי חבר שלו, מה אני חבר שלו? בלילה בא אצלו בחלום. לא היה לו מה לעשות, מסכן היה. באותה לילה, בא אצלו. אני חבר שלך, הוא חבר של אבא שלך, אני... מה קראת אותי חבר שלך? אם אני חבר שלך, תגיד לי, כשמלכים מוציאים לכם מן הארץ, מאיפה מוציאים את הפת? מאיזה צד? זה לחם עגול. מאיפה לוקחים? מאיזה צד? אבל אני לא יודע. תגיד לי, מחר אגיד את זה בשמך, בבית המדרש. מצד שנאפה יפה. יש מקום, לא נאפה טוב מקום. כבוד הברכה, מקום שנאפה יפה. למה לא ידעת לך הזאת? אתה קורא אותי חבר שלך? אני חבר שלך? כן, קח את החכם גדול. למה עבדתם עבוד לזרה? הוא לא קד לך לדבר. אתה חי בזמן שאין סערה של עבוד לזרה. בזמני היה סערה של עבוד לזרה. לו אתה חיית בזמני, היית מפשיש את זבוליך, והולך ישן לכנסייה בשביל לעבוד עבוד הזרה. באותו הדור היה יצירה רע קשה של עבוד הזרה. בטלו אותו אנשי כנסת גדולה. תחילת הבית השני, באו, עשו לפני הקדוש ברוך הוא, עשו תענית, בחו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. יבוא יצירה רע של עבוד הזרה, יסית וידיח עוד פעם, ועוד פעם תחביב את המקדש, מה יעשו עלינו? בונים את המקדש, טורחים וטורחים, ואחר כך בסוף עושים עבוד עבוד זרה, יבטל את כל בית המקדש. ואז נתנו להם רשות בשמיים. רוצים לבטל אותו, לבטל אותו.
אמרו, לא הוא בעינה ולא זכרו בעינה. רוצים לבטל אותו. ועשו הקפות, ועשו הקפות, ועשו שמות ייחודים, בטלו אותו. הלך, מת מן העולם. לא שואל, מי היום? מי היום עמיד עבד הזרה? כולם יש להם שכן, מבינים. כל השבחו בורי שמיים ונותיהם. מה, לעבוד עץ ואבן, פסל, מי זה עושה ככה? כולם מבינים שזה הכל הבל. אם יש מעט מטרמחים, בהודו אולי, עובדים את הפרה, עובדים את הסוס, את הגמל, אני יודע מה שעובדים. אלה משוגעים, אלה משכל. אדם שקצת יש לו שכל, אתה יודע, אדם, הוא חושב, הוא נחמד, הוא יוציא לבריאה. יופי של הבריאה. מה הוא ילך לעבוד עבוד הזרה? יש להם שכל. מאיפה זה? זה בא, הכוחמה הזאת באה על ידי בטולו של יצר הרע. ולכן אומר לו מנשה, בדור שלך לא היה יצר הרע. בשביל זה כאן אחד לדבר על זה. למה עשינו עבוד הזרה? כן. למחרת, דבר בכבוד. ראשי, דבר על מנשה. ראשי, דבר עליו בכבוד. כך וכך, היה בתור זמן יצר הרע קשה, ולכן עשו מה שעשו. וקדוש ברוך הוא השתבח שמו. למה זה לנו בכל הדברים האלה? אין לך דבר עומד בפני התשובה. לא יאמר אדם, וכי אני עשיתי הרבה עוונות, עוונות עוול ראשי, מסך הבד כבדו ממני. איך אני אוכל לחזור בתשובה? מה אני, איך אני אחזור? לא יחשוב בן אדם דברים כאלה. הקדוש ברוך הוא מקבל הכל ברצון, את הכל. ספרו פעם, רבי חיים בן עטר, עליו השלום, בשנת תקוף גימל. זה לפני כמה? לפני 260 שנה. הוא עלה לארץ, עלה לירושלים. בעיר העתיקה יש, עד עכשיו, יש במדרש אור החיים. זה כמו שהיה שם כשעלה לארץ. והיה מדבר שם בבית מדרש. עשו פעם עצרת גדולה, באו כל אנשי ירושלים, לשמוע אותו. דבריו דברי אלוהים חיים. היה עומד ודורש. עבר משמע אדם אחד, חילוני, לא דתי. עבר משמע, כל צעה מתהלך באשמיו. איזה פרנג'י על הראש שלו ככה, שערות מבריקות. ראה התקהלות, מה יש פה? חתן, כלה, לא חתן ולא קנה, תיכנס לפנים ותראה מה שיש. הוא נכנס מעצור פנימה, והרב היה מדבר. כדרכו, בשמחה, בהתלהבות. מה גודל התשובה? והוא נשבר למה בקרבו. הוא שומע את הדברים, ראה שדבר קלה על המטרה. כאילו מדבר איתו. מתחיל לבכות. והוא מתחיל לראות דמעות, ברוב ההתלהבות שלו. התחלה, היה מתבייש ככה, מרים את... קושי מרים את ראשו, מקניח את הדמעות שלו. אבל ראה שיש עוד חניב, עוד אנשים בוכים. לא רק הוא בוכה. אז אין דבר. כבר לא התבייש. מרים את ראשו, והיה בוכה. הרב גמר לסיים, סיים את הדרשה שלו. כולם באו, נגידו, חזק ברוך, חזק ברוך. כמו שרגילים. הוא נשאר תקוע, עומד. חכה שכולם הלכו. ראה שכבר אין איש על ידו, תקרב אצל הרב. אדוני הרב, קודם כל אומר לך חזק וברוך, שאני רוצה לומר לך, כל דבריך אמת, נגעו דבריך בלבי, השם יעיד עליי, שאני עכשיו חוזר בתשובה שלמה, כי דבריך השפיעו עליי מאוד מאוד. אני חוזר בתשובה שלמה, נגמר. מקבל עליי לפתוח דף חדש בחיים שלי. אבל אדוני הרב, אני מתבונן ורואה איך אני יכול לפתוח חיים חדשים, איך? כל יום ביום רגיל לקום בשעה 8, יש לו עבודה שלו בתחילה 8:30. זה מהבית שלו, עד העבודה יש לוקח חצי שעה. הוא קם, לא נוטל את ידיים, לא ברכה, לא ברכת השחר, לא ברכת המשחור עליה, לוקח לו את הלחמנייה, ורץ בדרך ואוכל, עד שמגיע למפעל שלו ויתחיל לעבוד. עכשיו צריך לקום מוקדם, להתפלל, ללכת למניין שעה 7 אולי, עכשיו יותר מוקדם, ואחר כך יש
צריך לאכול בתוך הבית, לא לאכול ככה ברחוק כמו כלב. כן, צריך לאכול ברחוק בתוך הבית, לברך ברכת המזון. ייקח לעוד חצי שעה גם כן. כן, צריך לקום שעה וחצי קודם זה. אני יכול לעמוד בזה? לא רגיל. צריך לקום, במקום בשמונה, צריך לקום בשש וחצי. אני, יש לי כוח לקום בשש וחצי. יום שבת, מה הוא עושה? יש לו טנדר, משל אני אומר. יש לו טנדר, הוא הולך ישר לים. ועל הים נקום 250 מכות. הוא הולך שם, עושה כל מתרחץ בתוך הים. זה הדבר הראשון, יום שבת. לא תפילה, לא שחרית, לא מוסף, יש שחבר עלי. איזה שחרית, איזה שחרית. הוא הולך שם, מתרחץ בים. אחר כך חוזר ומבלע, אוכל מה שיש לו. עכשיו זה נקום מוקדם, תפילה של שבת זה שעתיים. זה לא חצי שעה, זה שעתיים. ילך שם, וימי יזדמן לו איזה חזן אחד שעושה מוולת, עושה. במקום שעתיים ושלוש שעות. תפילה, אחר כך בבטן, שיתפוס את הבטן שלו, שלא תעוף. כן, אחר כך שלך הביתה, ללך לאכול, לזקנב. כן. הוא יכול דבר כזה, איפה זה, איפה זה? אדוני הרב, תעשה לי טובה, תעשה לי חסד. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה ממני? אבל אדוני הרב, כבר שהוא רואה שהוא קשה מאוד שישנה את דרכו. לכן יש לי בקשה. הלילה הוא הולך לישון, פולל עליו, שישן ולא יקום, שימות. למה? פשע, שדמות, למה? אני לא יכול לעמוד בזה, אני לא יכול להמשיך. ככה ימות צדיק, היום הלכתי בתשובה, היום אני בעל תשובה. מחר לא, עוד פעם יחזור, עוד פעם לסורו, לא יכול. אמרתי, תשמע, אתה חושב שאתה הראשון שבקש בקשה כזאת? היו לפניך שבקשו את זה. מי לפניי? לפניך היה בלעם בן בעור. מליג את בלעם. בלעם אמר, תמות נפשי מות ישרים. הוא לא רוצה לחיות חיי ישרים. זה קשה לו, זה קשה. אז לכן הוא רוצה למות ישר וגמרנו. גם אתה רוצה, נמות בעל תשובה וגמרנו. לא זה, לא זה הדרך. אבל אתה תשמע. נכון, כל התחלות קשות, ככה אנחנו חכמים. אבל דעת, לקחת בחשבון, הקדוש ברוך הוא אומר לישראל, בניי, פתחו אתם פתח כפתחו של פחת, ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. אתה איזה סעטה שמיע יהיה לך? איזה סעטה שמיע הקדוש ברוך הוא יעזור לך? אתה עושה אחוז אחד, אתה עושה 100% עזרה. לא חצי חצי, פי 100 עוזר לך. כן, לכן לא תראה איזה שזה קשה, זה לא קשה. זה התורה אומרת. התורה כי המצווה הזאת, אומר הרמב"ן, זו התשובה. אשר אלוקים מצווך היום, לא נפלית היא ממך, ולא רחוקה היא. זאת אומרת, איך אפשר? קשה, קשה. לא בשמיים היא, ולא מעבר הים היא. כי קרוב אליך הדבר מאוד, מביא לך לבדך לעשותו. אתה תתחיל, תלכו יעזור לך. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, שעתה תשמיה, שנה שתבוא עלינו לטובה, ראשי תיבות, תהיה שאינה שעתה תשמיה, בעזרת השם. תפשי סמך דלת. כן, צריך אדם לדעת, וידו שתקדוש ברוך הוא לעוזרני, ולא יפלא בהשם כל דבר. נעשה כל יכולתנו, הקדוש ברוך הוא יגן בעלינו, יפרוס כשלמו עלינו, את המלאכים שנוסרו מהמצווה שלנו, אם עשינו מצוות. נעשה עוד, יש לנו עוד זמן עד ראש השנה. יש לנו לעשות מצוות. כל מצווה, פרקליט אחד. כל העושה מצווה אחת, כולו פרקליט אחד. פרקליט זה סנגור, למעלה עומד בשמיים. וכמה מצווה יותר גדולה, המלאך יותר גיבור, יותר חזק, יותר חכם, יותר מומחה, יותר מנס טוב. ואם הוא לומד תורה, ותלמוד תורה כנגד כולם. זה שלמד תורה לשם שמיים, שעה, שעתיים, שלוש, בכל יום, אשריו ושחלקו. ועושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אשרי מי שעמדו בתורה, ועושה נחת רוח ליוצרו. ואז נוצר מלאך כזה מהתורה, איזה גבור חיל, עומד שם בראש המלאכים, צלילה של המלאכים, שנברו מהמצוות של האדם. באים גם כן, ועשה גם עוונות. באים גם כן קטרגים, מלאכי חבלה, עושים קטרג. ורק רואים זה המלאך הגבור הזה של תורה, פוחדים ממנו. זה מלאך, זה מעין, חביב זרועות עולם,
לא יכולים לפתוח את הפה לפניו. סותמים את הפה, לא יכולים לפתוח פה לפניו. חתום פה שטן ואל אסל עלינו. יעמוד מלאך ולסוף לצדיקנו, זה המלאך של התורה. הוא עומד עומד לסוף עליו. ובואי שעונם, זה עשה, עומד, פתח תמות תורה. הוא פתח תמות תורה, הוא אומר, אני פתחתי תמות תורה. מאיפה יש לי כסף שלי פתח תמות תורה? מה אומר זה? מה אומר עליי? אבל הוא פחיד לדבר, שותק. כמו דג, תוסתם את הפה שלו. אחר כך, בשמה אומרים, טוב, הוא פתח תמות תורה, נזמר. קח אותו לגן עדן, ישר, מספר 15, קומה 3, יאללה, לך. הוא הולך. בדרך הוא ראה את המלאך, אדוני המלאך. מה זה אומר, אני פתחתי את המתורה, אני פתחתי את המתורה? איך אמרו עליי ככה? כן, אתה לא יודע? החשבון, ככה פשוט. חשבון, תקיעות בית חשבון. ביום בית חשבון, שנה תפשיסת בכללית, הלכת על הבחירות. והלכת לקחת פתק אחד, כתבו עליו שס. שמת אותו, שמת אותו בתוך הקלפי. וסלח, עשית מזה שילוחים של מצווה. השילוחים האלה, אנחנו בסחו את עמוד תורה. הם עשו בשלחות שלך. אם אתה לא בחרת בהם, אחרי לא עושים את זה. אתה בחרת בהם. אתה תראה את הכוח. לאחר השמוע עליך, פתחת את עמוד תורה. זה לא שקר. פה הכל אמת. שילוחו של אדם כמותו. הם שילוחים שלך. אתה בחרת אנשים צדיקים, אנשים של שס, כמו ידידנו, מקים עודה של תורה, רבי יורם שישפרו וחייהו. אלף, אלף תמיד החכמים, אלף לך של עמו. כן, בן פרט יוסף. הולך ועושה והולך וזה, בכל כוחו. תורח, מגיע את עצמו. הוא מביא לקיים אלף אברכים שישבים ועוסקים בתורה. אתה יודע מה שזה? צריך להיות עצרת תפארת לחכמים, שעושה כל יכולתו בשביל לקיים את התורה. כמה צריכים לעזור לו? כמה צריכים סייעה בידו? 50 סייעה בידו, צריך לא כפול מקופה למעלה בשמיים. הנה, כמו שאמר, בועז ירות, מה אמר לה? ישלם השם פעולך, ותהי מזכורתך שנאמר מהם השם אלוהי ישראל. אנחנו אומרים בסליחות, ברחמך רבים באנו לפניך, כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. כולם עשינו מצוות מספיק. כמה שאדם עושה מצוות, לא ישלם אחת מן אלף מהקדוש ברוך הוא מה שמרטיב לו. הכל נשימה שהוא נשם. הכל רגע של חיים שכך חונן אותו. אנשים בריאים, לא עשה להם כלום. הולכים בדרך פתאום, הם הקרעו ונפלו. מתקים רופא, קובע מוות. ואיך זה? היה איש בריא. בריא. שבץ לב, קבל שבץ לב. אבל היה בריא, כמו סוס היה. אבל גם הסוס לפעמים נופל ונומד. מה זה? אדם נאה ודמה כמו קצת עובד. מהו בן אדם? ואם הקדוש ברוך הוא השתבח שם, הוא אומר לכם עלינו. הכל נשימה שאדם צריך להודות הקדוש ברוך הוא. כל הנשמה תהדיל יא הללויה. כל נשימה צריך לעזור את הקדוש ברוך הוא. עשה נפשנו בחיי ולא נתן למות רגלינו. כמה צריכים לעזור את הקדוש ברוך הוא? מה שאדם יעשה מצוות, אחד מני אלף, מה שהקדוש ברוך הוא גומד לו. לכן, לא יראה את עצמו שהוא עשה איזה מצוות, משהו טובים, זה עדיין, זה לא יצא את החובתו. עכשיו תקהל נא וחיעות, לרוס, לעשות מצוות. עכשיו באמת, בכל לבו. בכל נפשו, לשלם אחת מן אלף מהקדוש ברוך הוא, של הקדוש ברוך הוא. לכן אומרים, כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. כבר עניים אנחנו. לא עשינו מצוות מספיק. לא למדנו תורה מספיק. נתנו תורתך ימים ולילות. נהנינו אנחנו בתורה, במצוות שעשינו, כמו שאנחנו נהנים מהאוכל שאנחנו אוכלים. מה האוכל שאנחנו אוכלים? ואדם נהנה ממנו. אדם שלמד תורה נהנה את אותו דבר, אז מה, אז לא עשית טוב. תחת השם לא עבדת את השם מנויך בשמחה וטוב לבב. עבדת את השם, אבל לא עבדת בשמחה, גם כן לא טוב. כשעבדו את הקדוש ברוך הוא כל יום, איך הקדוש ברוך הוא גמר אותנו טוב?
זכינו ברוך השם ללמוד תורה, זכינו להתעמק בעפר הגנאים של תלמידי חכמים, זכינו שבנינו לומדים תורה, וכל בנייך לימודי השם ולא שלא בנייך. כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, שלמה שלמה. מה אשיב להשם כתגמולו יהיה עליי? אחד מני אלף אנחנו משיבים לו. כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא? יש בני אדם רצים זקנים אחר הבנים שלהם, שיהיו תלמידי חכמים. לא מצליחים. לא כל אחד מצליח. מעטים שהם המצליחים. אלה שהם מצליחים, כמה צריכים להודות לקדוש ברוך הוא? הצלחה מהקדוש ברוך הוא, שיחתה לשמיעה. שבנה תלמידי חכמים. כמה אדם צריך להיות מאושר? כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא על זה? אז הוא אומר, רבי מגיד מדובנה כדרכו עושה משל. הוא אומר, חיית אחד, היה הולך אצל סטונאים או חרבדים, בשביל המקצוע שלו, בשביל העבודה שלו. לוקח ממנו בהקפה, לוקח ממנו 50 מטר בד, אנגלי, 50 מטר זה, 50 מטר זה, שם בשביל שיהיה לו בבית, בשביל במסחר שלו, בחנות שלו, יבוא אנשים לקנות חליפה. אז היה לתת להם, לוקח את המידה שלהם, עושה להם את החליפה, משלמים לו, גם על הבד וגם על העבודה שלו. אבל זה הפרנסה שלו. וזה פעם בפעם, הוא מחזיר את החוף שלו לסטונאי הזה. יום אחד נכנס לסטונאי, עומד יד דלפק, שמע פקיד. אומר לו, אדוני, אני רוצה עכשיו 100 מטר בד אנגלי משובח. מביא, תתנהו, אני לא רוצה, זה צבע לא יפה. תביא לי צבע, ככה טוב, יפה, מרים עין. אז מביא לו. מביא לעש שמוכר לו את הצבע, טוב, תן לי מזה 100 מטר. נותן לו 100 מטר, אורז אותם, קח אותם חבל, קושר אותם, שם את זה לפניו. אני רוצה משי, משי מלאכותי, משי מטבעי. מרים עין, יפה, שיש בו פרחים, ככה. זה יפה בשביל סמלות של נשים, מביא לו. לא, מסכים עליו. נו, 75 מטר, שם 75. אורז לו, שם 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 לפניו. רוצה כתיפה איטלקית, משובח. כתיפה איטלקית, מביא לו. בוחר את הצבע, יאללה, אורז לו. כמה אתה רוצה? 50 מטר, 50 מטר. אורז לו, זה שם לפניו. בקשה לגשת לקופה לשלם. עד עכשיו היה כמו מפקד בצבא. רוצה כך, רוצה כך, רוצה מבד משובח, משובח, רוצה כך. טוב, שלם עכשיו לקופה. בא, מגיע לקופה, מוריד את הטון. למה אין לו מסכים? תפלן. מוריד את הטון. אומר לו, אדוני, מי יושב ביד הקופה? אדון, בעל הבית, הסוחר. אומר לו, אדוני, תסלח לי. אתמול קראו אותי מס הכנסה, פשטו את עורים מעליי, לקחו לי כל הכסף, לא נשאר לי כלום. נשאר לבתי גבייתי ואדמתי, תרחם עליי. תן לי בקפה, פעם אחרת אני אחזיר לך. אתה יודע, אני אדם נאמן, לא אשקר עליך. פעם אחרת אני אשלם לך. טוב, בסדר, טוב, לך. כשביקש את הסחורה, ביקש בקולי קולות. כשבא לבית לשלם, יאללה, מוריד את הכול. זה לאט לאט, תסלח לי, אני אין לי, כך אנחנו עושים. באים ביום, בעשרת ימי תשובה, אבי נמכנו, כשבאנו בספר חיים טובים, אמן. ספר חיים צדיקים וחסידים, ספר ישרים ותמימים, גאולה וישועה, טוב. אדוני צריך לשלם. נחש, לא נשלם. אבי נמכנו, איננו המלך אלא אתה. חוננו ועלינו, כי איבדנו מעשים. עושה בכיסים שלו, קרק, פאדי, קלם פאדי, אין לו כלום. אין במעשים, עכשיו עשו את הכמה חסר, משהו חגד. זה אומרים בלחש, לא אומרים בכל רם. אבינו מלכנו, הוא עונה את זה בקוראן. זה אבינו מלכנו בנחש. למה מה פרש? זה, צריך לשלם. אין, אין לו לשלם, מסכן, תפרן. לכן, זה כדנים וחלשים דבר כזה לתך. אין לנו יכולת. כמה שאנחנו עושים, אחת מן האפל מה שקורה, כזה יכול לגומד לנו טובות. לכן, כמו שאנחנו אומרים, גם בתפילה. בינו פינו מלא שרק הים, שרק כמו גלה. אם אנחנו מסוכים להודות, פעמים טובות נסיד לפני שעשה את המנה ובותינו. כמה טוב אתה עושה לנו הקדוש ברוך הוא, השתבש שמו, גבר עלינו חסדו. פוקי החברים, זוקי קופי, המסיח הנימים, פעניח נעלמים, ואחד ודאי חלה אנחנו יודעים. מה זה פעניח נעלמים? הרב יהודה ענף שלא מפרש. היה מעשה לפני כמה מאות שנים, פה בירושלים. היה מושל ערבי, היה הגון, היה אוהב ישראל.
היה לו שרים, רשעים, שרעי ישראל. והיו כועסים עליו, למה הוא ככה, שכבוד לישראל, היו כועסים עליו. רצו לו להתנקם בו, יש לו בן יחיד. תקחו אותו, סחבו אותו, כמה מהם, עשו קשר עליו, סחבו אותו לחוץ לעיר, שחטו אותו, הרגו אותו. ולקחו את הגופה שלו, זרקו אותה בחצר של היהודים, בחצר של יוחנן בן זכאי, בית כנסת. המלך ראה שם בן אלובה בערב, התחיל, שלח שוטרים שחפשו אותו. שוטרים התפזרו בכל המקום, מצאו את הגופה בחצר של בית כנסת של היהודים. הביאו את הגופה, הנה, זה הגופה. התחילו אלה השרים הרשעים לקטרג. כן, אתה רואה, אתה עושה כבוד ליהודים האלה, תראה מה שעשו לבן שלך. מה הגמול שלך? הרגו את הבן שלך. הוא מצד אחד מלא כעס, מלא זעם. ואיפה מצאו? מצאו אותו בחצר של היהודים. מצד שני, לא היינו בו נוטה להאמין. למה יעשו לי ככה יהודים? כי אין להם דעת, למה יקימו? למה יעשו לי דבר כזה? לא ידעו נכנס בשכל שהיהודים עשו. אבל, בשביל הזמורה עשית את החובה, קרא את הפנשים של היהודים. ובראשם הרב, הרב היה רבי קולונימוס, קראו לו, צדיק של העולם. קרא להם, בואו הנה, תגידו לי מהר מי הרג את הבן הזה. ואם לא, את כולכם אני אגרש מהעיר. לאף אחד לא יהודי להישאר בעיר. מה לעשות? עושים תענית. ישראל כוחה בפה, את תראי תולעת יעקב. מה תולעת הזאת כוחה בפה, ישראל כוחה בפה. עשו תענית, והתחילו להתפלל, סליחות של הקדוש ברוך הוא. בא הרב קולונימוס, אחרי שגמרו הכל, מצאי התענית, קרא לואי קולונימוס את הפנסים, תקחו אותי אצל המושל. אני אתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזר לי, ואני אלך אצל המושל. נכון, חזרו של המושל. אדוני המושל, אני אומר לך, אתה רוצה לדעת מי הרג אותו. אני אומר לך תקף ומיד מי הרג אותו. הוא, זה ההרוג, הוא יאמר מי הרג אותו. מה עשה? לקח, כתב עליו אמת. ושם דבק, והדביק את זה במצחו של ההרוג. ההרוג פתח את הפה שלו. הוא מסתכל, מסתכל, מסתכל. זה וזה וזה השרים שלו, והרגו אותו. ואם אתה לא מאמין לי, אבא, אתה לא מאמין לי, שם יש אבן, מקום פנוני, על יד סלואן, יש שם מלא דם, שזה הדם שלי, שם שחטו אותי. ואלה השלושה שהרגו אותי. זה סחב אותי בדיבור שלו, משך אותי ברשתו, ואלה השניים שחטו אותו. תקף המלך, ויחשוף המלך מאוד חמתו בערבו. הרב מחק א', אמת, נשאר מת. נפל עוד פעם ומת. תקף לקח אותם, לעשות מלכיהם בזקים, ונכבדיהם בחבלי ברזל, לעשות בהם משפט כתוב, תלה אותם, השמיד אותם, וחזר ויעריף אהבה על עם ישראל. ידע שידם לא שפקו את הדם הזה. ועיניהם לא ראו. זה שכתוב. החיים מתים, משיח הנימים, מפענח הנימים. מפענח הנימים. אז זה נודע לו מי אלה שהרגו אותו. הם אשמים את ישראל, והם שהרגו אותו. מפענח הנימים. כל עבדיך אנחנו מודים. זה אומר הרב, ידע עליו שם את פירוש הדברים האלה. ערב ושלום הרב, ברוב ענווה שלו. אותו היום היה יום שבת. שביום שכתב במחק, זה היה יום שבת. אז לקחו אותו אצל המושל, זה היה יום שבת. יום שבת הוא עשה חילול שבת. אבל זה פיקוח נפש. כל ישראל היו בסכנה. היה מוכרח לעשות את זה. בשעת פטירתו צבא אותם. גוזר עליהם, לחברה קדישה, שלא יקברו אותו ככל האדם, אלא יזרקו אותו כמו סקילה, לעשות אותו סקילה. זאת אומרת, מראש ההר עד המקום של הקבר. כדי שיהיה לו סקילה, שיתחפה לו אותו עוון שעשה חילול שבת. איזה עוון. מסכן להציל את ישראל, זה מה שעשה.
אבל היה לו ליבו מספונו, לא היה נקי. לקחו אותו, לא רצו לשמוע לו. מה? הרב זה רבם של ישראל, אנחנו נעשה חצונו, כי לא נעשה לו, חצי שלום, לא נעשה כך. הסכימו ביניהם שלא יעשו. לקחו את הלוויה, והיו הולכים. והנה לפניהם, תהלוכה של אבו מוסא. אתם יודעים, בניסן תמיד יש תהלוכה, קודם זה אבו מוסא. ועם פורעים שודדים, כולם, עם שבריגי, עם פגיונים, וזה, והולכים וצועקים. והנה נבהלו, זרקו את המטה של נפטר, וברחו על נפשם. והיה סכנה. אלה הגיעו למטה, ראו גופה של מת, תקחו אותו, זרקו אותו, הנה מהנה, עד למטה. מקום שהיה קבר פתוח, וירדה שם הגופה. תקיעה מה שרצה הרב. רצון הרב יעשה, הנה הסכילה, נעשה לו הסכילה. הם לא עשו, אבל בשמיים הסכימו על ידו. שיהיה לו מצפון נקי, שלא יסתער. זה לעשות ונחת רוח. ואחר כך קברו אותו בכבוד ונחת. זה היה, הרב שלנו, רבי קודם הם עשו. ככה היום מסכים את השם על העם ישראל. כל אחד ואחד מישראל, בצווה, דגן על כל עם ישראל. בתשובתו יכפר על העולם כולו. הגמרא אומרת, גזולה התשובה, שבשבילו, שביל יחיד שחוזר בתשובה, מוחדים בכל העולם כולו. כי כל השני הערבים זה לזה. כשהוא חוזר בתשובה, חלס, הערבות בטלה. כן, מוחדים לכל ישראל. כל אחד מסווה על זה. כולנו נחזור בתשובה שנאמר, נשתדל לעשות עוד מעשים טובים, עד ראש השנה יש לנו זמן, שבוע ימים. נעשה כל יכולתנו, כדי לעשות מה אנחנו רוח לבוראינו, לעשות עושה קוראינו, בדמוד התורה, מצוות, מעשים טובים, בחסד. אמרתי שהעולם חסד לבנה, כל אחד יעשה מה שיכול לעשות בשביל החסד. יש משפחות רבות לזונות בקו החסד. לעזור להם. לעזור להם שיכולתם, שיכלו לשאת את העול הזה. משפחות, מאות משפחות, חיות מהקו החסד הזה. לעזור, לעזור להם, פשוט הם יכולת להשפיע ממנו, מחבריו, לגייס כספים בשביל לעזור להם. שהמשפחות האלה עניות, יתומים, אלמנות. מי שאדם עושה חסד, צריכה לא גדול לעשות הקדוש ברוך הוא. ספרו, אחותו של הגאון רבי אליהו מווילנה, הייתה גבאית צדקה. לא גבאי, גבאית צדקה. והיה לה עוד חברה, שכנה שלה, גם כן. הייתה הולכת לך, יותר צעירה ממנה, והייתה הולכת לך איתה. הולכים מבית לבית בכל יום חמישי, לוקחים כל אחד ואחד כמה שאנחנו תורם, ועושים איזה משלוח מנות, כל אחד ואחד, סעודות של שבת. ושולחים, בסלים, לכל אותם הנזקקים. יום אחד, היו הולכות. עשיר גדול אחד היה הולך לפניהם. אחותו של הגאון מווילנה הצביעה לה לחברתה. רוסי אחריו. היה עשיר גדול. והוא תורם גדול. נדיב. תכניס לו. רוסי מהר. תדביק אותו. היא רצה, היא צעירה יותר, רצה עליה. אמרנו, אנחנו הולכים, אוספים בשעניים, יתומים, אלמנות. זה יוצאים בכיסו. קמסנו שם מדוח מסו ונתן להם. בעין טובה, יפה מאוד. כשהגיע זמנה של אחותו של הגאון מווילנה להיפטר מן העולם, חברתה באה, השביעה אותה. הלכנו יחד, מהלך ארוך, אני משביעה אותה. אחרי שהיא תסלק לעולמה, שתבוא אליה בחלום, תגיד לה מה אתה בעולם הבא, מה שכרה בעולם הבא. רק זה. אמרה לה, טוב, נשמעה לה. ופטירתה, נפטירה, אנחנו קברו אותה. לא עברו ימים, בא אליה בחלום. אחותי, אסור לי לספר לך מה שיש בעולם הבא. זה דברים סודיים, שרק חוניים צריכים לדעת אותם. אתה לא יכולה לספר לך. רק דבר אחד אני אספר לך. את זוכרת פעם היינו הולכות שנינו יחד, וראינו עשיר גדול אחד. ואת הלך רסת אליו, אני ראיתי לך באצבע, זה האיש הזה, הוא עשיר ותורם. הוציא אליו את הכחי צדקה. ורסת, בכל כוחך, והסקת אותו, והסקת צדקה. ותראי לי זכר היא בעולם הבא, איך משבחים אותי? אני לא עשיתי כלום, רק הצבעתי באצבע שלי.
ואת רץ בכל כוחך. תמידי, כמה שכרך גדול, הרבה יותר ממני. שאת עשית אותי בפעולה יותר חשובה. ולכת לחיית תכתובים והאמנות. אשרה יפה שלכם כך. זה מותר לי לומר לך, יותר מזה אסור לי לומר לך. מה העונה? חסד, אנחנו יודעים, ואם מה אנחנו עושים, אנחנו לא יודעים שום דבר. כל השאל הקודש הולך להשתבח שמו. שום דבר לא נאבד למעלה בשמיים. אדם יעשה כל יכולתו, ובודק הנער המקום שיודע מגעת, וכך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו, ונזכה ששנה הבאה תהיה לנו שעתה לשמיה, תגדיל תורה ולדירה, לזכות את הרבים, שתהיה שנת גאולה וישועה, יבוא משיח צדקנו, יבנה בית קודשנו ותפארתנו, אמן כן יהי רצון. ברך לאבותינו, קדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור, ישלח רפואה שלמה לרב רבי יוסף שלום מדשיב, שיחיה לאורך ימים טובים, ויפעו רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, וימרי עולם, ועד לעולם, יחזכהו ואמצאו להגדיל תורה ולאדירה, וכן יהי רצון ונאמר אמן, ומחנה בקשה אומר, זכות זכות ישראל, מה ישראל המסור שנאמר, אנחנו נשמע צדקו, נגדיל תורה וידיר.